אה, אתה מצלם? אז מה אומרים לפעם? ברוכים הבאים שיעור ג' היום יום הולדת. חיכיתי מספיק, די, יאללה, זהו, סגור, יאללה. שיעור ג', החבר מוכן, חולה וחולה, תנו לי לישון. כן, תבואו. ברוכים הבאים שיעור ג' לחדר 3. פה אני אראה לכם איפה אתם יושבים, סידרנו לכם מיטות, אנחנו מתרגשים לנוכחתכם. הנה, בואו. ברוכים הבאים, שיעור ג' לחדר אחד. חדר מדהים, מפנק, מפרגן, מרווח. יהיה לכם פה נוח ונעים. ואנחנו שמחים לקבל אתכם. בידיים פתוחות, מלא אהבה. כן.